פרק יוד זין. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור. איש איש מבית ישראל, אשר ישחט שור או כסף או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר הם זובחים על פני השדה, והביאום לאדוני אל פתח אוהל מועד אל הכהן, וזבחו זבחי שלמים לאדוני אותם. וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני, פתח אוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לאדוני. ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם. ועליהם תאמר, איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם, אשר יעלה עולה או זבח, ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות אותו לאדוני, ונכרת האיש ההוא מעמיו. ואיש איש מבית ישראל ומן הגר אגר בתוכם, אשר יאכל כל דם, ונתתי פני בנפש האוכלת את הדם, והכרתי אותה מקרב עמה. כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיו לכם על המזבח, לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם, אשר יצאו צאת חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו וכיסהו בעפר. כי נפש כל בשר דמו ונפשו הוא. ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יכרת. וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה, באזרח ובגר, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב וטהר. ואם לא יכבס, ובשרו לא ירחץ, ונשא עוונו.